הרעיון הכללי בסיפור הרקיע זה שבסוף אנחנו את השטח מאוד גדול, ששומר חומות הוכיח לנו שיכולים לקרוא בו הרבה מאוד אירועים, כי יש בו פוטנציאל נפיץ מאוד בהיבטים של לאומנות ופלילי, ובתא השטח הגדול הזה להפוך אותו למשהו הרבה יותר נשלט וקטן באמצעים טכנולוגיים. היום יש מוצרי מדף טובים מאוד של חוזי ושליטת שטח, כשאנחנו יכולים לקחת תא שטח גדול, לצופף או לצמק את סדר הכוחות למשהו מאוד מאוד מינורי, עם צוותי תגובה, ואת היתרון לתת יתרון של חוזי ושליטת שטח באמצעות הרחפנים האלה. כשהמודל רקיע ברמה המושלמת שלו, הוא צריך להיות כזה שמופעלים אותם אמצעים טכנולוגיים באופן אוטונומי. הם צריכים לעבוד על פי פוליגון שמוגדר מראש, בצורה שהוא עושה את הפעילות על פי הגדרה ועל פי הנחיות המערכת הממושבת, והוא יודע לזהות מספר סימנים מחשידים שקורה אירוע. וברגע שהוא מזהה את הסימנים המחשידים שקורה אירוע, הוא יודע לשדר לחמל רקיע שיש פה סימנים מחשידים לתחילתו של אירוע, ואז צוותי התגובה מגיבים לאירוע, או שהם חזלשים, כי זה לא אירוע, או שזה אירוע. אם זה אירוע, אז הכתב"ם נשאר ומתעד את כל הפעילות של הצוות, כי בסוף צריך להביא ראיות. ואם זה חזלוש, הכתב"ם ממשיך לפעול באופן אוטונומי, כמו שהוגדר לו במערכת. אגב, ההגדרות של המשימות של הכתב"ם יכולות להשתנות בהתאם למשימה. אם אני רוצה שהוא יגייץ לי את השטח הזה כל הזמן, 24/7, הוא יגייץ. אם אני רוצה אותו לפרקי זמן מוגבלים, אני מגדיר לו מה אני רוצה ולכמה זמן אני רוצה. הרעיון בגדול, משום שיש פה מגבלה של אנרגיה לרחפנים, והם כל 40 דקות צריכים להתעל מחדש, אז להתגבר על הפער הזה, זה צריך להפעיל מספר רחפנים במקביל. כשתמיד אחד יורד ואחד מגיב, ואז יש לך את הדינמיקה הזאת. כמובן שלדבר הזה יש מספר משימות, זה משימות מניעה, משימות מבצע ומשימות נוספות. כשאנחנו יודעים בסופו של דבר אם העסק הזה יפעל ויעבוד, אנחנו הולכים לתת פה שירות הרבה יותר טוב לציבור, כשהקורבן לא יתקשר מייל, אני זהה את האירוע עוד לפני שהקורבן נפגע. אנחנו עושים עכשיו איזושהי הצגת תכלית לראות את היכולות של הכתב"ם הזה, ובסופו של דבר אנחנו כבר 6 ימים או 5 ימים בפיילוט, והפיילוט הזה אני מבין שהוא עובד מצוין. בהצלחה לכולנו.